פרק ז. ויאמר אדוני אל משה, ראה נתתיך אלוהים לפרעו, ואהרון אחיך יהיה נביאך. אתה תדבר את כל אשר אצווקה, ואהרון אחיך ידבר אל פרעו, ושילח את בני ישראל מארצו. ואני אקשה את לב פרעו, והרביתי את אותותי ואת מופתי בארץ מצרים, ולא ישמע עליכם פרעו, ונתתי את ידי במצרים, והוצאתי את צבאותי, את עמי בני ישראל מארץ מצרים, בשפטים גדולים. וידעו מצרים כי אני אדוני, בנתתי את ידי על מצרים, והוצאתי את בני ישראל מתוכם. ויעש משה ואהרון כאשר ציווה אדוני אותם כן עשו. ומשה בן 80 שנה, ואהרון בן 83 שנה, בדברם אל פרעו. ויאמר אדוני אל משה ולאהרון לאמור, כי ידבר עליכם פרעו לאמור, תנו לכם מופת. ואמרת אל אהרון, קח את מתך והשלך לפני פרעו יהי לתנין. ויבוא משה ואהרון אל פרעו, ויעשו כן, כאשר ציווה אדוני, וישלך אהרון את מתהו לפני פרעו ולפני עבדיו, ויהי לתנין. ויקרא גם פרעו לחכמים ולמחשפים, ויעשו גם הם חרטום ממצרים בלהטיהם כן. וישליחו איש מתהו, ויהיו לתנינים, ויבלע מתה אהרון את מתותם. ויחזק לב פרעו ולא שמע עליהם כאשר דיבר אדוני. ויאמר אדוני אל משה, כבד לב פרעו, מאין לשלח העם, לך אל פרעו בבוקר, הנה יוצא המימה, וניצבת לקראתו על שפת היאור, והמטה אשר נהפך לנחש תיקח בידיך. ואמרת אליו, אדוני אלוהי העברים שלחני אליך לאמור, שלח את עמי ויעבדוני במדבר, והנה לא שמעת עד כה. כה אמר אדוני, בזאת תדע כי אני אדוני, הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי על המים אשר ביאור ונהפכו לדם, והדגה אשר ביאור תמות ובאש היאור, ונלאו מצרים לשתות מים מן היאור. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל אהרון, קח מתך ונטה ידך על מימי מצרים, על נהרותם, על יאוריהם ועל אגמיהם, ועל כל מקווה מימיהם, ויהיו דם, והיה דם בכל ארץ מצרים, ובעצים ובאבנים. ויעשו כן משה ואהרון, כאשר ציווה אדוני, וירם במטה ויח את המים אשר ביאור לעיני פרעו ולעיני עבדיו, ויהפכו כל המים אשר ביאור לדם. והדגה אשר ביאור מתה, ויבאש היאור, ולא יכלו מצרים לשתות מים מן היאור, ויהי הדם בכל ארץ מצרים. ויעשו כן חרטום ממצרים בלתיהם, ויחזק לב פרעו, ולא שמע עליהם כאשר דיבר אדוני. ויפן פרעו ויבוא אל ביתו, ולא שט ליבו גם לזאת. ויחפרו כל מצרים סביבות היאור מים לשתות, כי לא יכלו לשתות ממימי היאור. וימלא שבעת ימים אחרי הכות אדוני את היאור. ויאמר אדוני אל משה, בוא אל פרעו, ואמרת אליו, כה אמר אדוני, שלח את עמי ויעבדוני. ואם אין אתה לשלח, הנה אנוכי נוגף את כל גבולך בצפרדעים, ושרץ היאור צפרדעים, ועלו ובאו בביתך, ובחדר משכבך ועל מיטתך, ובבית עבדיך ובעמך, ובתנוריך ובמשארותיך, ובך ובעמך ובכל עבדיך יעלו הצפרדעים.